האורחת הבאה שלי מנהלת מורשת באמת גדולה. קוראים לה אפרת דובדבני, והיא מנהלת את מרכז פרס לשלום ולחדשנות. בואו נראה. מרכז פרס לשלום וחדשנות הוא מרכז המבקרים הראשון והגדול ביותר של החדשנות הישראלית. הוא נוסד בשנת 1996 על ידי שמעון פרס, זיכרונו לברכה. במטרה לקדם את שגשוג מדינת ישראל ולסלול את הדרך לחיים משותפים. מרכז פרס הוא מהגופים המובילים היום בישראל, המקדם פיתוח והפעלת פרויקטים בתחומי החינוך לשלום, חדשנות, רפואה, עסקים וסביבה. בין הפרויקטים המובילים, אותם מפעיל המרכז, פועלים במסגרת שיתופי פעולה מקומיים, אזוריים ובינלאומיים ייחודיים, השמים לעצמם למטרה לעשות עד והשפעה בעולם כולו. מותק, מואה, מואה. מה נשמע? מעולה. סינר? בשמחה רבה. יאללה. ואיך הפעם ראשונה בחיים שאני עם סינר? כן? כן. במטבח פחות או שפשוט לא... במטבח בלי סינר. אבל את מבשלת וזה? לפעמים, כן. לפעמים. כן. לא יותר מדי. עם הדגש על הלא יותר מדי. תשמעי, זה... יש משהו מאוד גדול. ביום יום שלך, את מנהלת את מרכז פרס לשלום וחדשנות. נכון. יש מעבר למה שאנחנו יודעים, אנחנו מבינים שזה בעצם לא רק המורשת של הנשיא המנוח שלנו, שמעון פרס, זה גם מעבר. תספרי לי קצת מה שאת אומרת, שאומרים חדשנות, על מה מדברים. בעצם כשאנחנו היינו בבית הנשיא, החלום של פרס היה להקים מקום שבו מדינת ישראל תוכל להתגאות בו. מקום שבו אפשר יהיה להראות החדשנות הישראלית, מה ישראל תרמה לעולם. אני רואה שיש לך פה עגבניות שרי, זו דוגמה, עגבניית שרי, אחת ההמצאות שישראל נתנה, תרמה לעולם, סטנטים, כל הדברים האלה, החדשנות הישראלית, זה דברים שישראל צריכה להתגאות בהם. וכשיצאנו מבית הנשיא, כשהגענו למרכז פרס, פרס אמר, אני רוצה לקחת את המקום הזה, המרכז פרס שלי, ולהפוך אותו למקום שבו אני אוכל להראות מה זה החדשנות הישראלית, מה ישראל נתנה לעולם, איך העולם הולך לראות עוד 20 שנה, מי הדמויות שמעוררות השראה, מי הם דמויות החדשנות, ואלה הדברים שאני רוצה להנחיל לילדים, לבני נוער, כמו גם למשלחות של חברי פרלמנט, לראשי מדינות שמגיעים ארצה, ובאמת ראשי מדינות שהגיעו ארצה מאוקטובר יוכלו לזכות לראות מה ישראל נתנה לעולם בדרך הכי מרגשת, הכי אינטראקטיבית, הכי מסעירה שיכולה להיות. אנחנו חוגגים בעצם התוכנית הזו 70 שנה למדינת ישראל, ואנחנו מאוד שמחים שהגעת. אני חושב שחלק מהקלסטרון הישראלי והיפה שלנו זה באמת שמעון פרס. תודה רבה, אתה מאוד מרגש לי שאתה אומר את זה. זכיתי לבשל לו כמה וכמה פעמים. וכל פעם התרגשתי מחדש, ואפילו לקחתי את הילד הגדול שלי שיצייר לו ציור והביא לו, ובכלל זה רגע גדול, הוא איש גדול, לא רק פה, היה גם בעיני העולם, והוא הפרזנטור הכי טוב שהיה למדינה שלנו. נכון, נכון, ומה שמרגש זה שהוא ביקש שהצוואה שלו תהיה איך להפוך, לתת עוד מתנה למדינת ישראל. הוא לא רצה שאנחנו נבנה בניין שמדבר עליו ומספר עליו, אלא הוא רצה שהמורשת שלו, שהצוואה שלו תהיה מקום שבו אנחנו כישראלים נוכל להתגאות במה שיש לנו. קראתי את הספר שיצא. וואו. וכשאתה קורא כבר את ההתחלה, את העמודים הראשונים, אתה מבין איך הכל מהיום הראשון שלו היה למען מדינת ישראל. נכון. והשם של הספר זה... אין מקומות לחלומות קטנים, זאת אומרת, זה בדיוק שמעון פרס. תמיד, תמיד תחלום בגדול. וזה הסיפור. הוא עשה הכל, הוא הצליח. נכון. נכין עכשיו סלט עגבניות, אבל עם קצת שדרוגים, לא מורכב, על בסיס של פלפלים כלואים. מה שאנחנו עושים, אנחנו קודם כל נכין את הרוטב של הסלט. בשונה מסלט רגיל, הרוטב יהיה פה הבסיס. Okay. יהיה סוג של קולי, בעצם זה מרקם קרמי שמתבסס על ירקות או על פירות, במקרה הזה על ירקות. אז ככה, יש פה פלפל אחד כלואי, את יכולה להכניס פנימה לכוס הבלנדר שלנו. חריף, נראה לי שזה מידת חריפות. כן, משהו סביר. שתספק אותנו. Okay. גרד לימון איזה שני קורץ טובים. לזה אתה מתכוון קורץ? כן, שניים כאלו.
שמן, מיץ לימון, כן. אה? עכשיו מלח פלפל ככה אפשר. ובעצם הקרם הזה, הרוטב הזה, הוא, במקרה הזה הוא לסלט עגבניות, אבל הוא יכול לשמש אותנו לעוד דברים. וואו, ריח מדהים. יש לו ארומה טובה, שורפים את הפלפל עם מלא שגלויה, וזה ממש מושלם. שמן זית, משהו כמו 4-5 כפות. זהו, עכשיו, סוגרים. רגע, אני מתה לראות איך משתמשים בזה. כן, את רוצה? זה מכשיר מאוד כיף, אני מתה עליו, הוא מאוד מהיר. ופה, ויד כאן. במרקם חלק, תמשיכי, תמשיכי, תמשיכי. זהו. אוקיי, בוא נראה. תראי איזה יופי. עכשיו, מה שאני עושה, חצי אצלך, חצי אצלי. טוב. אפשר לטעום את זה? אני עכשיו חוצפה לבקש לטעום את זה? תתמי כבר. אני חייבת לטעום את זה. צ'ירס. שלמות. כן? ברמת השלמות. יופי, עכשיו תראי, תעשי כמוני. עושה דבר כזה, קצת משטח. זה גם הצלחות הראשון שלי, אני חושב שכל הכל. בבקשה. עכשיו, הדבר הבא שאני עושה, אני לוקח רוקעת, ואני מניח כאן במרכז, ואני משאיר קצת אדום מסביב. כמה שנים עבדת לצד שמעון פרס? האמת היא שהתחלתי לעבוד עם רבין, ואחרי הרצח התחלתי לעבוד עם פרס, בעצם 22 שנה של לעבוד עם פרס. עבדת עם האנשים שעיצבו לנו מחדש את ההיסטוריה. כן, והאמת היא שממש כמה דקות לפני הרצח, רבין קרא לי והבא אני רוצה שתכירי את פרס, פנים אל פנים. עכשיו, ברור שידעתי מי זה פרס, אבל אף פעם לא ניגשתי אליו. היה היכרות אישית. ולא ידעתי שעוד כמה דקות הוא יהיה הבוס שלי ל-22 שנה. עשית צמרמורת. מתגעגעת, אני מניח. מאוד, מאוד מתגעגעת. אבל אני... עם פרס אני מרגישה שהוא איתנו. גם חדר הישיבות שלו, מבחינתנו חדר ישיבות שאנחנו תמיד משתמשים בו, והבן שלו תמיד אומר שאם מישהו היה נכנס הרגע לחדר, אז הוא היה בטוח שהכל, לא, שום דבר לא השתנה. הכל ממשיך להיות כמו שהוא היה. עכשיו את עושה כמוני, את לוקחת עגבניות שרי יש פה. זה מקסים שזה מכמה צבעים שונים. נכון. ואני מסדר אותם בזהירות, לא להניח אותם במכה אחת, ממש ללוות אותם. בעדינות. עד שתגיעי לצורה שאת רוצה. עכשיו, ככה, הדבר הבא שזה נכנס, גבינת פטה. Okay. ואני מאוד אוהב לשלב, שילוב שאת מכירה אותו, מעל גבינת פטה או סומסום או זאטה. כן. אבל במקרה הזה אני הולך למקום אחר קצת. אז אני רוצה להראות לך מה אני עושה. אני לוקח אורגנו טרי, מרווה טריה, ואני זורק לשמן רותח. בסדר? וואו, זה ריח. יש ריח מאוד מאוד רומטי, אי אפשר להעביר. וואו. אלו עשבים מאוד מאוד דומיננטיים, גם אורגנו וגם מרווה. אני מטגן ואני מוכן כבר עם המסננת, עם הכף הזו. וישר אני מעביר לכאן. תטבלי את זה במעט מלח שולחן. ואותו דבר אני עושה עם הפטרוזיליה. זה טיפ שאני מאוד ממליץ עליו. זה נותן גוון טעם אחר לגמרי. הקריספיות כזאת? גם קריספיות, וגם זה לוקח את העשב למקום אחר, את תרגישי את זה. בטעמים זה כאילו כמו לשים זאטה, אבל פי 20 יותר מעניין. אז רגע, עכשיו אני אשאל אותך שאלה שתמיד מעניינת אותי. את כל הדברים האלה שאתה עושה לדוגמה, זה דברים שאתה ממציא בראש, או שזה ככה חיפשת בכל מיני ספרים ומצאת בכל מיני מתכונים? אז כי זה דוגמה משהו שאני לא ראיתי בחיים. תשמעי, הרבה הרבה אתה ממציא, הרבה אתה יוצר, הרבה אתה מנסה, ואני בן 45 ואני מגיל 13 עובד במסעדות. אז השתנו, הספקנו כמה דברים. אתה יודע, אני עוד משהו שמעניין בהקשר הזה, אמרתי לך שמרכז פרס מתעסק בחדשנות וזה הסיפור, אבל אנחנו גם מתעסקים בעצם בחיים משותפים ולראות איך אפשר לעשות את החיים האלה פה טובים יותר. ופרויקט עכשיו שעשינו, מקסים, זה
ללכת בעצם למטבח הערבי ולראות איך אפשר להשתמש במוצרים מהמטבח הערבי ואיך אפשר להביא אותם ככה לתוך, לתוך השימוש היומיומי. אז אני אגיד לך שבחמש שנים... קפה מתוך צמרים, לדוגמה. זה מטבח, תשמעי. דברים שבאמת קשה. בואי, אנחנו נמצאים פה, כן, הנה, גם אצלך. אנחנו נמצאים כאן, שבדרום יש לנו את מצרים, ויש לנו בצפון את סוריה. וכל השכנים שלנו, לא ניכנס עכשיו מי היה פה לפני וזה, זה לא התוכנית, לא הזמן ולא המקום, מה שבטוח, שאי אפשר להתכחש לכל הטעמים שיש כאן. נכון. והמטבח הערבי הוא מטבח עשיר כל כך, והיום את רואה דווקא המון שילובים של שני המטבחים. אני חושב שברגע שכולם יתחברו ויתחילו לחבר את הכל ביחד, גם את האוכל, גם את הטעמים, גם את השכנות, גם את הכל, אנחנו נהיה במקום הרבה הרבה יותר טוב, מה שבטוח שהאוכל יהיה יותר טעים. אז תשמעי, יקירתי, קודם כל היה לי כיף מאוד לשוחח איתך וגם לבשל. את רוצה לבוא מאחורה, הנה זה תקחי. אני אשמח להגיש לשולחן. יאללה. אז הנה, תבואי מצד שאני אתן לך גם את אלו.